אימון בעבר. אז פה יש לי את הקלף הזה, יש לי גם את זה, יש לי את זה, יש לי את זה, יש לי את זה, יש לי את כל אלה. פה יש לי את צ'רמנדר, פה יש צ'ארמיליון, צ'אריזרד פה. פה וינזור, עוד וינזור, צ'אריזרד, עוד צ'אריזרד, בלסטויז, ויש פה עוד קלף שקוראים לו דורלודון, לא יודע מה זה. זה לא קלף שאני כל כך מתייחס אליו. אני לא יודע אם הוא טוב או לא, אבל אם הוא טוב אני אביא אותו לאחד מכם. לא יודע, אז אני מעיף אותו, ואני הולך להביא רגע את החוברת שהיא ממש פה. שנייה, אני אעשה לכם עליה זום. הנה, אני שנייה חוזר. תראו, יש פה עוד קלפים. שני אלה. זה קלף סתם של פוקימון, וזה קלף ממש מפעם. זה עוד לפני המהדורה הראשונה של פוקימון. זה כאילו כבר הקלף, זה בין הקלפים, ואם לא הקלף הכי ישן בפוקימון. חכו רגע, אני לא מצליח רגע להזיז פה את התאורה. הנה, זה צ'רמנדר, ותראו את זה של הפוקימון גו. שנייה, הצלמת והעורך שלי מורידים את התאורה פה. הצלמת והעורכת שלי זאת אמא שלי, ולפעמים גם אני עורך, כי אין לי מספיק כסף כדי לומר למישהו לערוך, כי ההורים שלי לא יכולים עכשיו לשלם על כל זה, וגם אני לא גדול לעשות מספיק דברים, אני כולה בן 9, ומאחורה זה. עכשיו אני הולך להביא את החוברת, שעוד הפעם אני אומר לכם, נמצאת ממש שם, וגם יש לי פה את זה. שנייה, אני אגדיל את המסך מאוד. שנייה, אני אוריד את התאורה, ואני אראה לכם. הנה, תראו. זה לא של פוקימון אמנם, אבל זה כן של סטיץ'. אז הנה, החוברת שאני אוהב מאוד. ו5 שניות אם אתם מזהים את כולם. אם כן, אז לייק וסאב ותגובה. 4, 5. כן, אני יודע שאני ילד קטן מדי, אבל כן יש לי את האוסף הכי נדיר בכיתה שלי. ותברי לי רגע פה על כל הקלפים. אז תראו, יש פה את כל אלה. זה קלפים מיוחדים מאוד, שתביאי רגע. שנייה, אני אקרב את זה למיקרופון. ותראו, ואם פה מעבירים את זה, רואים בסרטון שזה מחליף, אז זה מחליף, כאילו, זה מחליף תמונה, והמאחורה של זה בכלל יפה. ועכשיו ככה זה
בכל הקלפים בעמוד הזה, בקלף הזה, בקלף הזה. פה יש לי את כל הסט של 25 שנה. כאילו את כל הסט של 25 שנה שאני מצאתי. ופה, כמו שאתם רואים, יש לי את זה. זה עמוד המלכים שלי, אני קורא לו. אני מאוד מקווה שלא כולם עכשיו התפוצצו, אבל תראו. פה יש לי צ'אריזארד לא מהדורה הראשונה. פה יש לי מיו, שאם אני אקרב רגע את זה, אתם תראו שיש על המיו פה שריטה. שנייה, אני אראה לכם. אז על המיו פה יש שריטה. זה מסמל את המסע שהוא עבר. ופה יש לי את כל אלה. זה קלף אני מעדיף לשמור לסוף. זה עוד קלף מיוטו. רק שלא יראו את זה. תצלמי את זה. זה קלף מיוטו. פה יש עוד קלף צ'אריזארד, רק לא זוהר כמו זה. פה כבר הראיתי לכם עוד קלף כזה, וההפתעה היא, מי שיודע לדעת קלפים שלה, עוד קלפים מהדורה ראשונה שווה בין $32,000 עד ל$48,000, וזה קלף, של $48,000, אבל בישראל הוא שווה 3 מיליון, והמחירה האחרונה שלו הייתה ב$900,000. אז כל אלה זה כאילו אנרגיות, זה קלף מהאנרגיות האלה. אלה קלפים שתתי מהסט של ה-151. זה 3 קלפים מדירים. פה זה אילי עם בבות, ופה יש את קינקאטון עם בבות. פה יש לי גרדבויר, אני תמיד לא יודע איך אומרים את השם הזה. פה יש לי צ'אריזארד, עוד כאלה. עמוד האנרגיות של פעם חוץ מזה. יש לי כזה מפעם, אבל אני עוד לא הוצאתי, והכנסתי אותו לפה. והנה העמוד מים של הקלפים שלי. פלטיה, קליירקס, ופוריון. פה יש לי את כל האנרגיות של המים. אנרגיית מים זה ערך. פה אנרגיית נפט. שלא תגידו שאני אומר דברים ולא מקיים. הכנסתי את האנרגיה של פעם שלי, ועכשיו את זה, פה זה גם זוהר של 10, 2 קלפים אותו דבר של איבי, שקוראים להם, כתוב לאפון, וחבר שלי תקן אותי בזה, אני לא יודע אם זה השם שלהם או שיש להם אחר איזה תרגום. אמא, איך קוראים לזה? ליאפיון. פה זה גם מי שהראיתי לכם. פה ההתפתחות הראשונה, השנייה או השלישית. פה יש לי את פיקאצ'ו על זקרון. פה יש לי את ניטלס, 2 קלפי גרטינה, אורבטל, ירדיון, טלסטירוקש, צ'אריזארד, סליחה אני מאוד פשוט לחיים, סנורלקס, יש פה גם את סינדרייס, קליירקס, יש פה את מגה וגם יש פה את רודיודיו, יש פה את קלגסקן, משהו כזה. יש פה את קינגדרה או קינגדרה. פה יש את יארגה, פה יש את ספיאן. ותראו, הגענו לעמוד של השלישייה, הארטיקונו, מולטס, זפטוס, ופה יש את ההוא שהראיתי לכם בהתחלה שאני לא יודע אם הוא נדיר. עוד אחד שהראיתי לכם.
פה כבר יש לי את 2 מאיבי ועוד 1 מאיבי שהוא תאום לזה. מימיקיו, ואלה, כל אלה לא כאלה מעניינים אותי. זה עמוד יפה, אבל אני לא נתייחס אליו עכשיו. זה מהסט של מיו 151. זה פשוט רק של וימקסים. זה סקולטר, זה וורטל וזה בלסטויז. ואם אורן לוי רואה את הסרטון הזה, אני יכול להביא לך את כל הקלפים שאתה רק מחפש, למה יש לי כמעט את כל הקלפים שיש בפוקימון. פה יש לי את כל אלה, גם פה את כל אלה. זה קלף שאני מאוד אוהב והוא יפה, אז אני גם אותו לוקח. פה יש לי קלף מאוד נדיר, שלא מעט אנשים מחפשים ולי יש אותו באוסף. יש לי פה גם את גרטינה וארקיוס. יש לי פה את קליירקס וי. יש לי פה וימקס את קנטי סקורץ'. יש לי פה את ופוריון. פה את סרינה. פה יש לי את כל העמוד הזה. פה יש לי מיו. פה יש לי עוד צ'ארמיליון. צ'אריזרד שייני. ארטיקונו בקרח. והנה עמוד המאמנים שלי. יש לי הרבה יותר מאמנים מחוץ מה-12 האלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. כמו שאמרתי, או שאמרתי 11? אמרתי 12? אז יש לי עוד כזה פיקאצ'ו שכשאני אמצא הזדמנות אני אכניס אותו לחוברת. עוד משהו מהסט של 151 מיו. זה משהו שקיבלתי מהמהדורה של תאילנד. ואנחנו ממש מתקרבים לקראת סוף החוברת. פה יש לי את לונה, שפה קוראים לה נקרוזמה. וגם יש לי את סונגלאו של הנקרוזמה, רק לא של זה, של לונלה. פה יש לי את הפוקוקו, פה יש לי את גרצ'ום, פה יש לי את פלייגון, פה יש לי את פיקאצ'ו, פה יש לי את קרטנה, גרנינג'ה, זה קלף טיפה רוס, מורפקו, והוא, יש פה את בטרפרי, יש פה אותו, סקיטו, יש פה אותו, והנה הגענו כבר עכשיו לעמוד האחרון, שזה עמוד הסונגלאו, לונלה ולוגיה. פה יש לנו את סונגלאו נקרוזמק, רק שזה נקרוזמק, לא, זה גם נקרוזמה, וזה GX, לוגיה V, לוגיה V-Star, לונלה GX, סונגלאו GX, נקרוזמה עוד הפעם, נקרוזמה GX, לוגיה V, ופה יש לי כמובן שיש לי את סולפיורה, אלקטור וארטיקודין, וזה סוף החוברת. מקווה שנהנתם מהסרטון, אז יאללה ביי!